לפני שנסיים, אי אפשר בלי להזכיר את ירושלים וגם את הקורבן היותר אחרון שלנו. אני מזמין את טובה שנקולבסקי, כמו שהבטחתי בהתחלה, לעשות כמה דברים. תהילה ונועם היקרים, תודה על הזכות להשתתף בשמחתכם. למי שאינו יודע, אבא של נועם, חיים, הוא בן דודי. האימהות שלנו אחיות. אמי שרה, שהיא פה איתנו, ואימו הדסה, שאינה יכולה להיות איתנו פיזית, שהקדוש ברוך הוא ישלח לבריאות. גביע החיים משמש הערב לעריכת חופה וקידושים, מחבר בין 4 משפחות חללי פלוגת ג' בחטיבה 188. יעל גזית, איתן פיש, תובל צנעני, שגם הוריו פה איתנו, מיכל וצוריאל ואחיו רביד, ובנינו יקיר שנקולבסקי, שנפלו ביום אחד בקרבות בכניסה לסג'איה. 3 מהם, איתן, תובל ויקיר, נפלו יחד באותו הטנק. הגביע מסמל את המסר שכולנו רוצים להעביר אליכם, לחיות ולקדש את חייכם בטוב שנמצא בכל אחד מכם, וגם לחברים. תהליך יצירת הגביע מבחינתנו הראה שאף הקדוש ברוך הוא רוצה שנעביר מסר זה. כאשר בחרנו להכין את גביע החיים לזכר הנופלים, שאלנו מה נכתוב עליו. ומה היה אימא של גזית, של יעל היא גזית, אמרה, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. לאחר מספר ימים, רננה ביתנו שמה לב שראשי התיבות של שמות יקירנו שנפלו, איתן, יקיר, תובל ויהל, הם גם ראשי התיבות של המילות הפסוק, אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. כל שמחה נוספת שאנו זוכים להיות חלק ממנה דרך הגביע, חתונות, בריתות ואף פדיון הבן, מרגשת ומחזקת אותנו ואת כל מי ששותף לבניית עוד בית בעם ישראל בארץ ישראל. לאמירה זו מצטרף משהו נוסף מיוחד מבחינה אישית דווקא לחתונה הזאת. נועם ויקיר התגייסו באותו היום ונפגשנו שתי המשפחות בבקו"ם והבנו שהילדים הולכים לשרת יחד. ואכן נועם ויקיר שירתו ביחד במסלול ההכשרה ופלוגה ג' והפכו לחברים טובים. ברשותכם, אני רוצה לציין דבר נוסף בהסתכלות אל העבר. סבא וסבתא רבא המשותפים של יקיר ונועם, סבא מרדכי שלא זכה להכיר אותנו, וסבתא הינדה מינשה שכולנו קראנו לה אומה, ברחו מאירופה הבוערת במסע ניסי חוצי יבשות, שבו זכו לראות את ישועת השם בשלבים שונים במסעם, וברצונם היה להגיע לארץ ישראל. וזה סיפור לפעם אחרת. אומה זכתה לחיות בארץ שנים רבות. היו להם 3 בנות. הבכורה סוזן, אמא שלי שרה, ואמא של חיים הדסה. סוזן נשארה בארצות הברית, ואילו אמותינו עלו עם משפחותיהם הצעירות לארץ. כיום בארץ יש לסבא וסבתא רבא של נועם ויקיר קרוב ל-70-50 הגרים כאן בארץ, ובעזרת השם בחודשים הקרובים ייוולדו עוד. בארצות הברית יש כרגע 2. אנחנו משלמים מחיר יקר על חיינו בארץ הזאת, אבל רק כאן אנחנו צומחים. אנחנו מאחלים לכם רק טוב. תיתן חיים לעמך, תשיב דש ותוכנו, תרומם